אשתי לא אוהבת אותי, אוקיי? עכשיו יש לנו בעצם שני קצוות, יש לנו, מה, הוא אומר משפט, עכשיו יש לנו, המשפט אשתי לא אוהבת אותי לדוגמה, הוא בין שני קצוות, בין אשתי הכי אוהבת אותי בעולם, לבין אשתי הכי שונאת אותי בעולם, נכון? כאילו בסקאלה יש לנו סקאלה, אשתי הכי אוהבת אותי בעולם, יש לנו סקאלה אשתי הכי שונאת אותי בעולם. עכשיו כשמישהו בא עם משפט שלילי, מה אתה רוצה להגיד? לא אוהבת. אשתי לא אוהבת אותי. למה שהוא אומר, נגיד שהוא אומר אשתי לא אוהבת אותי, בסדר? נגיד שזה מה שהוא אומר. שנייה. מישהו אומר אשתי לא אוהבת אותי, בסדר? אני קודם כל מסביר שתפיסתית הוא בעצם, הוא לא אמר אשתי שונאת אותי למוות, הוא אמר אשתי לא אוהבת אותי. עד כאן זה נכון? יפה. עכשיו, כשבן אדם אומר אשתי לא אוהבת אותי, זה בעצם אומר שיש לו בראש סקאלה של אשתי שונאת אותי הכי בעולם, אין דבר בעולם שהיא שונאת יותר ממני, ויש בצד השני, אשתי הכי אוהבת אותי בעולם, אין דבר שאוהבת יותר ממני, ויש אשתי לא אוהבת אותי. אשתי לא אוהבת אותי זה בעצם איפשהו בין, הכי שונאת אותי, הכי אוהבת אותי. עכשיו, אם אנחנו רוצים להפיל את מה שהוא אמר, או לעזור לו להבין מה הוא אמר, אז בעצם אנחנו ניקח את מה שהוא אמר, אנחנו נשים ליד המשפט שלו את המשפט המוקצן לשלילי שלו, ואז אנחנו נעשה ולידציה האם זה שלילי, לדוגמה. אני אסביר עוד משפט אחד. הבעיה אצל אנשים זה לא שהם מרגישים רע. הבעיה זה שהם מרגישים רע יותר מה שצריך. נגיד שמישהו כואב לו הרגל, הוא יגיד, כואב לי לגמרי הגוף. מישהו נגיד לא הצליח, הוא יגיד, אני תמיד נכשל. מישהו אין לו ביטחון באיזה משהו, יש לו ספק אם הוא הצליח, הוא אומר, אני חסר ביטחון. הבעיה היא בהקצנה. כי אם אתה נצמד לאמת ואתה רואה הכל בפרופורציה, אז הכל בסדר. עכשיו, איך אנחנו מביאים את הבן אדם לראות את הדברים בפרופורציה? כשהוא אומר, אשתי לא אוהבת אותי. אז מה אנחנו ניקח את המשפט הזה? אנחנו קודם כל שלב ראשון בוא נקצין אותו. אוקיי, איך אפשר להקצין אותו? אשתך שונאת אותך, אין דבר בעולם שהיא שונאת אותה ממך, היא תמיד שונאת אותך, היא בכל מקום שונאת אותך, היא מחפשת לעשות לך אך ורק רע, היא מבקשת מכל אנשים לעשות לך רע, היא אף פעם לא אהבה אותך, היא תמיד שנאה אותך, הקצנו את המשפט, נכון? עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לשים את המשפט שלו ליד המשפט המוקצן ולעבור סעיף סעיף, להגיד לו, האם היא תמיד שונאת אותך? לא. האם היא כל הזמן שונאת אותך? לא. האם היא מבקשת מכולם לאהבה לך? לא. האם היא רק שונאת אותך? לא. ואז במילא, מה שקרה שהמשפט שלו חזר בפרופורציה. נכון. המהות היא, בוא ניקח את מה שהוא אמר, שלילי, נקצין אותו, נשים ונקצין אותו למשהו הכי שלילי שיש בעולם, נקצין אותו למשהו הכי שלילי שיש בעולם, ואז נעשה קומפר, השוואה בין המשפט הכי שלילי שאפשרי, לקחת את המשפט שלו להכי שלילי ביחס למה שהוא אמר. אוטומטית מה שהוא אמר ייראה יותר טוב. הבעיה היא עכשיו, לכאורה, מה הבעיה? הרי לכאורה יש פה שאלה, מה השאלה? הבן אדם אומר אשתי לא אוהב אותי. הוא לא אמר אשתי שונאת אותי הכי בעולם, נכון? אז למה אנחנו שואלים אותו, רגע, תגיד לי, אשתך שונאת אותך? יש דברים בעולם שהיא לא אוהבת יותר ממה שהיא לא אוהבת אותך? למה אנחנו שואלים את זה? אבל הוא לא באמת אמר אשתי הכי שונאת אותי בעולם. אז למה אנחנו צריכים לשאול אותו, רגע, האם אשתך שונאת אותך הכי בעולם? למה אנחנו שואלים אותו? הוא לא אמר את זה, בדיוק. כי יכול להיות שבמילים הוא אומר אשתי לא אוהבת אותי, אבל בחוויה שלו הוא מרגיש כאילו אשתו שונאת אותו הכי בעולם. כאילו, אמנם במילים הוא אמר משפט ממוצע, אבל יכול להיות שבתחושה שלו הוא מרגיש שזה יותר גרוע ממה שזה באמת. ולכן מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את מה שהוא אמר, נעשה את זה הרבה יותר גרוע, נשווה למה שהוא אמר, ואז אם הוא ידייק, אז הוא יראה, אז זה לא כל כך גרוע. נגיד שמישהו אומר, אני נחשב, למה רע לך? כי אני לא הצלחתי לממש את עצמי בחיים. אוקיי, עכשיו בוא נקצין את זה, מה זה לא הצלחתי לממש את עצמי? לא הצלחתי לעשות שום דבר בשום נושא, בשום שלב, בשום הקשר, בשום עניין, אף פעם. למרות שהתאמצתי הכי הרבה בעולם. עכשיו אתה תגיד לי, אף פעם לא הצלחת בשום תחום בחיים? בשום נושא לא הצלחת? בשום שלב? בשום תקופה? למרות שהכי התאמצת בעולם? למרות שהכי רצית בעולם? למרות שהלכת את כל ההזדמנויות? איפשהו זה ייפול. לא שהוא יגיד, תראה, לא היה לי את ההזדמנות, או זה בגלל שלא יכולתי, או בגלל שלא רציתי, או זה בתחום מסוים, או פה או שם. אז מה שקורה, שהחווה שלו נהיית יותר טובה, אוקיי? מה אתה רוצה להגיד? רגע, ולכן בפרקטיקה, אתה לוקח את המשפט השלילי, מקצין אותו לכמה שאפשר להקצין אותו, אז עובר סעיף סעיף, רגע,
אוקיי, ואז אתה עושה השוואה, אתה עושה ולידציה מילה מילה על המשפט המוקצן השלילי. האם זה כל מקום, האם זה כל זמן, האם זה בכל צורה, האם זה בכל וריאציה, האם יש יותר גרוע מזה? זה יכול להיות לצד שני גם של מה שזה צריך להיות? בדיוק, שנייה, שנייה. עכשיו, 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 זה גם יכול, עכשיו, את אותו דבר אפשר גם לעשות הפוך. אם מישהו מתלהב במשהו, אנחנו רוצים להוריד את ההתלהבות, בוא ניקח את מה שהוא אמר, נקצין אותו להכי טוב, אז נתחיל להוריד. נגיד מישהו, וואלה, אל תשאל איזה בחורה יפה הכרתי. אוקיי. בוא נקצין עכשיו, מה זאת אומרת איזה בחורה יפה הכרתי? בחורה שהיא מלכת היופי, שכל האנשים בעולם אוהבים אותה, רוצים אותה, שהיא הכי יפה, שהיא יפה ויופי פנימי, יופי חיצוני, ביום, בלילה, בחושך, בלי איפור. בסדר? אז נגיד לו, תגיד לי, ויפה גם בלי איפור? היא יפה גם באור? וכולם חושבים שהיא יפה? והיופי שלה הוא בינלאומי? והיא תמיד תישאר? והיא תמיד תישאר יפה, בדיוק, ואז פתאום הוא כבר קולט שהיא לא כל כך יפה. למה? כי לקחנו בעצם את ה... לקחנו בעצם את הרעיון של הבן אדם, הקצנו אותו לאיזה הקצנה, עשינו השוואה בין המוקצן המוחלט ליחסי, אז הוא מילא יחסי קיבל פרופורציה. מה אתה רוצה? אני משאית לך. דבר בקול רם. שאני מבין שאתה רוצה לשאול משהו טיפה אחר. דבר. כרגע גם עובד עם מישהו, בדיוק זה מה שראיתי אצלו. שמה? שהוא מתוסכל, הצדים, לא לא לא, אבל... מה, כששאלתי אותו למה, הוא אומר כי אני לא מצליח לממש את עצמי, לא הצלחתי. עכשיו, מבחינתו הצלחה, זה לא שהוא לא הצליח, בדרור שהוא הצליח בדברים מסוימים. הוא פשוט, הרף שלו, של הצלחה הוא גבוה. אוקיי. אז זה קצת אחרת ממה ש... לא, אותו דבר, אז אתה שואל אותו למה. לא, זה לא, אתה שואל אותו למה. כי בדרור שלו הצלחה זה שהוא מנהל כמה עובדים, יש לו רכב מעבודה, וזה לא קורה לו, אז הוא נכנס... אז אם לדוגמה, נגיד בן אדם, נגיד שבן אדם לדוגמה, נגיד אומר, אני רוצה, אני לא מצלחתי בחיים. למה לא הצלחת בחיים? תראה, כי אין לי רכב צמוד ואני לא מנהל עובדים. עכשיו, למה הוא משקר באופן יחסי? כי הוא בעצם לקח צורה מסוימת, החליט שזה הצלחה, אמר לי, זה רע לי. אז אתה אומר לו, למה? למה אתה אומר את זה? למה שלא תגיד שהצלחה זה מטוס צמוד ואתה לא צריך לנהל עובדים ולא צריך לעבוד בכלל? זה הצלחה, מה זה הצלחה להיות פועל שמנהל עובדים מקבל לכם צמוד כל היום? מה זה הצלחה זה? בעצם הקצנת לו את זה יותר, ואז אמרת לו גם אם אתה רוצה זה להצלחה. אז מה שקורה, כמו שהוא לא רוצה את המטוס, הוא אומר, אבל למה אתה לא רוצה את המטוס? למה אתה לא רוצה מטוס צמוד? אז הוא אומר, לא, אני לא רוצה, תגיד, אז גם את זה אתה יכול לרצות. מה ההבדל? אם אתה באמת שאפתן, אז תשאף יותר גבוה, למה אתה שואף רק לרף נמוך? תשאף גבוה. כן, תשאף למצב שאתה בכלל לא צריך לעבוד. מה, אתה מוצלח? למה אתה קם בבוקר לעבוד? אנשים מוצלחים לא צריכים לעבוד בכלל. החברה שלהם לא צריכים לעבוד, יש להם 100 חברות. לא צריכים לעבוד. תראה, אתה כישלון, כל חייך אתה תישאר כישלון. גם אם תקבל את מה שאתה רוצה, אתה תישאר כישלון. מה שהוא הבין את זה, יגיד, אז זה בכל מקרה לא בהכרח צריך להגיע ימין או שמאלה. לא עשו יותר רע. מה? נכון, אני עשו יותר רע. גם לך רוצים, לא, לא. אתה אומר לו גם יש לך תלוי, יא אתה צודק. לא עושה לו יותר רע, יכול להיות שאתה עושה לו יותר רע. יכול להיות, יכול להיות, אבל יכול להיות שלא, יכול להיות. תלוי גם איך תגיד, תלוי מה... אילו תקשיב, כמו שאתה לא שואף לזה ולזה, גם אל תשאף לזה, תלוי מאיזה צד הגעת. לא עדיף ללכת הפוך כאילו במקרה הזה? לא. להגיד לו שמה שהשגת זה גם טוב. זה אותו דבר אבל. כי ככה אתה אומר לו שכאילו אתה ככה. אתה בכל מקרה כישלון. לא, אמר לו, לפי הגישה שלך, אתה בכל מקרה גישה. תקשיב, תקשיב, תקשיב. לא אמרתי באיזה מילים להגיד, אני מדבר על העיקרון, שאם הוא יעשה השוואה ליותר מזה, הוא יראה שגם מה שהוא רוצה זה כישלון. עכשיו, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אתה רוצה להגיד לו, אל תגיד לו, כן תגיד לו, תשתמש בזה מה שאתה רוצה. מה אתה רצית להגיד? גם השאלה, מה רוצים לגרום לו להרגיש טוב באותו רגע? נכון, מה רוצים? גם נכון. שהוא לא רואה את האמת ושהוא יסבול מזה, אבל אולי בסוף זה יהיה יותר טוב. טוב, הבנו את הסיפור. המוח שלך שאומר לך משהו, אם אתה רוצה לבדוק אם הוא נכון או לא, תקצין אותו ותראה עד כמה הוא מחזיק מעמד. שמישהו לדוגמה נגיד אומר, אם אתה נגיד רוצה להיות רגוע, תעשה מדיטציה, נניח. אז יעשה אותך מאוד מאוד רגוע. אז אתה שואל אותו, האם זה שאני אעשה תרגל מדיטציה, האם אני אוכל להישאר בו, וזה הביא אותי לתחושה, כמה תחושה טובה הביא לי, ממש טובה וזה וזה, אוקיי. והאם זה יוכל להיות תחושה כל כך טובה, שהתחושה הטובה הזאת תוכל להישאר גם בדיוק באותה עוצמה, גם שאני לא אעשה מדיטציה? לא אותה שאלה, אם לא, זה לא מספיק טוב. אבל פה זה... מה אתה אומר? אתה מתקבל למשהו אחר.
גם לדוגמה שהבאת, שבן אדם שהוא נגיד מעוצבן או נמצא בדיכאון או נמצא במצבים נפשיים קיצוניים יחסית, אז אם הוא עושה מדיטציה, איפשהו מבין מה זה להיות רגוע, פחות או יותר, כן? גופני, מה זה להירגע, הגוף די רגוע, אין... אתה חושב שהוא מבין מה זה להיות רגוע? מה אתה יודע מה זה רגוע? אתה יודע מה זה רגוע? כן, לא יודע. אבל איפה שהוא מוצא... רגע, חכה, בוא נדבר על זה שנייה, בוא נדבר על זה. הוא מוצא קיצון. הוא מוצא צורה שונה. ואז פתאום מבין, רגע, אז לא הייתי גם רגוע כל הזמן. הייתי לא באמת רגוע, הייתי תמיד... ואז הוא מתחיל ללחץ עוד יותר, זה שהוא אף פעם לא היה רגוע, הוא פתאום רואה שהוא היה רגוע, עכשיו הוא לא רגוע. זה קיצון. ואז הוא מתחיל ללחץ, הוא לא יכול לתרגם מספיק מדיטציה, כי הילדים מפריעים לו, רגוע זה לא מה שאתה חושב רגוע. בן אדם רגוע באמת זה מישהו שמסוגל להגביר את האש. תקשיב טוב טוב. כל האנשים בעולם יכולים לבזבז סכום מסוים של כסף, נכון? כל האנשים בעולם. עכשיו, ככל שבן אדם, עכשיו למי יש יותר כסף נגיד, מי זה איש עשיר? מי שיש לו כסף, נכון? יש לו יותר כסף מאחרים, נכון? אבל איך אנחנו יכולים לדעת כמה בן אדם עשיר? לפי כמה כסף הוא יכול להרשות לעצמו להוציא? זאת השאלה, לא כמה הוא חוסך. אם אתה עשיר, בוא נראה אותך כל יום מחלק מיליארד דולר לאנשים. אתה עשיר, נכון? למה? בוא תחלק את הכסף, נראה אותך, תחלק ושישאר לך. אין לך מספיק כסף, נתקעת. עוד פעם, עשיר אמיתי זה מישהו שאומר, אני יכול לחלק כמה כסף שאני רוצה, לכמה אנשים שאני רוצה, ועדיין לא יחסר לי מאומה. אפשר להגיד אחרת, זה שכסף. לא, רגע, שנייה, חכה, שנייה. מה הכוונה? כל אנשים בעולם כשהם כועסים, יש איזה רף מסוים שהם ברוכים ממנו. כל בן אדם, נגיד, כועס, יש איזה רף מסוים שהוא כבר לא יכול לשאת את הכעס, והוא ייקח כדורי הרגעה, הוא ילך לטיפול, הוא יעשה מדיטציה, הוא ינסה להירגע. זה אנשים לא רגועים. אנשים שהם לא רגועים, כשהם כועסים, הם מנסים להירגע. איך נדע שאתה רגוע? לפי זה שאתה יכול לכעוס, ואפשר להגביר את הכעס עוד ועוד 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 בלי שתברח. כמות בפנים אתה רגוע. נכון, אבל איך נדע? לפי כמה שאתה מסוגל לכעוס, לפי זה הסימן שאתה רגוע, לפי כמות כמה שאתה יכול לכעוס, ככה נדע שאתה רגוע. כן, זה לא ממוטט אותך. מה? לא ממוטט אותך. כן, אבל אני אומר עוד פעם, האינדיקציה שאתה רגוע היא בזה שאתה מסוגל לשאת את כל הכעס שבעולם בלי שיהיה רגוע. כי אם אתה בורח מהכעס, זה אומר שאתה כעסן. אם אתה הולך ועושה מדיטציה, אתה כעסן. עוד פעם, מצד האמת, זכותך לא לכעוס. אין מצווה לכעוס. זה לא שאתה חייב לכעוס, זה לא שאתה קם בבוקר ואומר, אני צריך להוכיח לעצמי שאני רגוע, אז אני אכעס. זה לא הכוונה. אבל, בעיקרון, אם אתה לא מסוגל לשאת כעס, אלא אתה כל הזמן רגוע, אז זה אומר שאתה כעסן. כי אתה כועס על הכעס. כי אתה מפחד במצב של כעס. אתה מפחד לפחד, אתה מפחד להיקשר, אתה מפחד להתאר, אתה מפחד להיפגע, מפחד להתאכזב. השאלה היא, אם אתה באמת רגוע ובאמת יצאת להערה או מה שזה לא יהיה, אז, ובאמת הבנת שהכל אחד, אז למה אתה בורח מתחושות רעות? מה רע בתחושות רעות? עכשיו, מה הפירוש בורח מתחושות רעות? מה הפירוש? בן אדם בחיים יש לו לפעמים מצבים שהמוח שלו, הוא חווה שיש לו בחירה. זאת אומרת, הוא רואה איזה דבר, ואז הוא אומר, אוקיי, אני יכול לבחור להגיד שזה משנה לי, אני יכול לבחור להגיד שזה לא משנה לי. והשאלה היא, במה אתה בוחר בצמתים האלה? כי בן אדם שלא רוצה לכעוס, יגיד, בוא נגיד שזה לא משנה, וזהו. בוא נגיד שזה לא משנה. השאלה היא, האם ועד כמה יש לך אומץ להגיד זה משנה, ולהיכנס לאש של הכעס, של השנאה, של העצבים, ולא לברוח מזה. לא בגלל שאתה לא יכול להעיף את זה, אלא בגלל שאתה ממש מרגיש בכל רגע שאתה יכול לנטרל את זה, בגלל זה אתה בתוך זה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? שאתה הולך עם הרגע פתוח לרגש הזה, שזה מה שעובר עליך. לא, אתה לא פתוח, אתה גם נותן לו, מביא אותו. כן, מביא אותו. קצת אולי ביותרות. לא, אני רציתי לחדד, זה לא רק פתוח לזה, אלא אתה מייצר לצבא אותו. אתה לא מתנגד בפשוט. לא שאתה לא מתנגד, אתה מביא אותו. מביא אותו, פוזיטיבי. לא פסיבי. אוקיי, מביא אותו. זה לא אם הוא בא אליך הביתה, אתה נותן לו להיכנס. זה אתה קורא לו, בוא תיכנס. כן, ובזאת זה שאתה נותן לו להיכנס, בזאת אתה משנה, אתה מביא שזה לא משנה. מה? בזאת אתה משנה, כשאתה אומר שזה משנה, כמו שאמרת,
כן, אתה יודע שזה משנה, אתה לא יודע אם זה עד הסוף, אתה מביא את זה, זה משנה לי, וזה, אני מפרס מזה, וזה עד זה שאתה, אתה לא חוז... בדרך זה אתה מביא שזה לא משנה. בגדול שלי קצת, כי... בעזרת זה שאתה סוג של פותח את הלב שלך את החוויה הזאת של כעס ואתה מביא אותו ואתה מעביר את זה דרכך ב-100%. לא, לא מעביר דרכך. טוב, נניח, נו, הלאה, כן. בעזרת זה אתה מבין שזה לא משנה. לא. לא, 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 לא בעזרת זה. אז אני מבין. תחושה בו זמנית גם תחושה שלא משנה. זה הכי כאילו משנה, אבל בגלל שאתה שום, אין לך שום התנגדות לזה, שום שקל שאתה שם באמצע, זה לא, זה לא, אז... ולכן בסוף... של נרפא מזה. לא, אני לא רוצה שתירפא מזה, אני רוצה שתהיה חולה מזה ושזה יהרוג אותך. אני רוצה, סתם, אני מציב אתגר, שתגיע למצב שהסיבה היחידה שאתה לא רוצה להרגיש יותר רע ממה שאתה מרגיש, היא רק כדי שתוכל להמשיך להרגיש רע.